לפני 75 שנים, י"ב באדר א' תש"ח, קיבל משה מן, זיכרונו לברכה, את הפקודה להקמת חטיבת גולני. אתם, מפקדי ולוחמי גולני, מהווים את הפסיפס המושלם של החברה הישראלית. שמות ופנים וקולות משונים של העם הזה, וכולכם, על אף השוני הטבעי, מדברים בשפה אחת, שפת גולני. מפקדי ולוחמי החטיבה, אתם, במו ידיכם, גופכם ובעיקר רוחכם, כתבתם פרק מורשת מפואר בתולדות עמנו, פרק של גבורה ורעות לוחמים. הפרק אולי יסתיים, אבל הספר עדיין נכתב והמשימה ממש לא תמה. לפנינו עוד ימים ארוכים ומורכבים של מלחמה באויב, אויב שלא בוחל בשום דרך על מנת להשמידנו ולפגוע באזרחינו בזירות השונות. ראיתי אתכם במיטבכם, ראיתי את הנחישות בעיניים, את הרצון להילחם, להגן, לשמור על הבית, לשמור על החבר שלצידכם, לשמור על המדינה המדהימה שלנו. דווקא בימים אלו אני גאה לעמוד בראש חטיבת גולני ולפקד עליכם. נמשיך להוכיח לאויב ולעולם כולו, הרוח של העם שלנו, של המדינה שלנו, של צה"ל שלנו ושל גולני שלנו חזקה מאי פעם. אנחנו כאן עד הניצחון.